כאן אביטל מפייסליפט, חושפים את העסק שלך באינטרנט ובפייסבוק, והיום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מוציאים את הקבלות על מה שאנחנו שילמנו לפייסבוק. אנחנו עכשיו בינואר וכולנו מתארגנים עם החומר שאנחנו רוצים לשלוח לרואה החשבון שלנו, ואם עשינו פרסום ממומן או קידום ממומן בפייסבוק, אז אנחנו רוצים, אמנם הפייסבוק לא גבה ממנו מע"מ, אבל אנחנו כן רוצים שזאת תהיה הוצאה ושנוכל לשלוח אותה לרואה החשבון שלנו. אז איך עושים את זה בעצם? זה מאוד מאוד פשוט. הצעד הראשון זה שאנחנו נלך לכאן, נלחץ על החץ הזה, ואז נלחץ כאן על נהל מודעות. אחרי שנכנסתי לאזור הניהול מודעות, אני אכנס לחיוב. יופי, עכשיו יש לנו כאן למעשה את החודשים, אני אלחץ כאן על המשולש הזה, ויש לי כאן את כל שנת 2014. אז אני אלך למשל לחודש אפריל 2014, ויש לי כאן 3 קבלות. אלה הסכומים, אני רואה אותם. ויש לי אפשרות כאן למעשה להוריד את כל החשבוניות החודשיות. אני אלחץ כאן על המקש הזה. ייפתח לי החלון הזה, שבו אני פשוט אשמור את התיקייה הזו. אצלי יש לי כאן, אצלי במחשב, זה נמצא בדרייב, יש לי כאן תיקייה של חשבוניות, אני אכנס אליה, יש לי כאן את 2014, ואני אכנס לפייסבוק, ואני אשמור את הקובץ הזה, זה קובץ זיפ, עוד רגע אנחנו נראה גם איך פותחים אותו. אני אעשה לו קודם כל סייב. יופי, עכשיו אחרי ששמרתי אותו, אני אגש אליו דרך המחשב שלי. אז אני נכנסת בעצם דרך כאן. והנה אני נמצאת כאן בחשבוניות 2014 בפייסבוק, ויש לי את קובץ הזיפ הזה. עכשיו אני לוחצת עליו לחיצה עם המקש הימני בעכבר, ואני אומרת לו extract here. והוא פשוט מאוד יפתח לי את הקובץ הזה, והנה אלה החשבוניות, או יותר נכון זה קבלות, שוב הם לא גובים מע"מ, אבל זה כן הוצאה, ויש לי כאן 3 קבלות. אז בעצם יש לנו כאן את 3 הקבלות האלה שהורדנו מהפייסבוק, ואני יכולה לשלוח אותם גם באימייל, או אני יכולה גם להדפיס אותם אם אני צריכה לשלוח לרואה חשבון, מה שיותר נוח לי. עכשיו אם נחזור רגע בחזרה לפייסבוק, אז אני הולכת לפי חודשים, אני יכולה להוריד כאן את כל החודשים, למשל כאן נכנסתי לחודש מרץ, אז יש לי שוב די הרבה קבלות כאן, ואני פשוט מורידה אותם, בדיוק כמו שעשינו מקודם. אם נהניתם מהסרטון, אתם מוזמנים להצטרף אלינו בדף העסקי שלנו, זה השם של הדף, ואתם מוזמנים לעשות לנו לייק, נשמח לראות אתכם בין חברינו, וכך תוכלו להיות מעודכנים בכל מה שאנחנו עושים. אז שיהיה המשך ערב נעים. אביטל מפייסליפט, חושפים את העסק שלך באינטרנט.